שם בלונים. זו פעם ראשונה שבלון מעזה נוחת באשדוד, המרוחקת כ-40 קילומטרים מהרצועה. היום זה גם היה אשכול בלונים עם מטען חבלה. פה, כל המשטרה היה פה. כן. אוקיי. והבלון אף פה מהאוויר הגיע משם. והיו פה אנשים בזמן הזה? אני לא יודע. האמת היא שאני ראיתי ניידות כאן ופשוט לא הבנתי מה היה. חבלנים פוצצו אותו בחנייה של חוף מיאמי. אשכול הבלונים הזה נחת כאן במגרש החנייה הזה בצהריים, כשרוב האנשים שמתגוררים כאן מסביב, או אוכלים במסעדות, או גולשים בים, לא מודעים בכלל למה קורה פה. הבלון הראשון ומטען החבלה הראשון שמגיע מעזה לכאן לאשדוד. חבל לי שהממשלה לא פותרת את זה עוד מלפני, אתה מבין? שדברים כאלה לא התקדמו, וואלה, אני רוצה להקים את המשפחה שלי פה בעיר הזאת, לדאוג שהילדים שלי יחיו בביטחון, ולא עכשיו... יהיו בפחד, בלונים וזה, אתה יודע, זה מתחיל מרקטות, בלונים, לך תדע מה יהיה הדבר הבא. ביום רביעי התחדשה הפרחת הבלונים מעזה, אחרי תקופה ארוכה, כ-4 מטענים נחתו בשטחי ישראל, בשכונה בסדרות ובעוטף עזה. אחד מהמטענים לפחות היה מטען מקצועי יותר מהקודמים, נשא המון כדוריות מתכת להגדלת רדיוס הפגיעה והנזק. זה התחיל מרקטות, ואז אם יגיעו בלונים לפה, אז כאילו, זה המציאות, אתה מבין? זה מה שקורה וחבל. אנחנו עברנו כאן את צוק איתן, עופרת יצוקה, והיו פה רקטות שעפו לנו תוך כדי גלישה ורסיסים בתוך המים, ואני באופן אישי לא מפחדת משום דבר אז. אתמול מטען התפוצץ מעל קיבוץ וליד אחד מהקבטים שלא נפגע. אנחנו מבינים שהצד השני עושה מה שבא לו, ואנחנו כנראה נותנים לו לעשות את מה שהוא רוצה לעשות. ככה צריך לעשות הפסקות, צריך להגיע למצב שהם ירתעו מאיתנו ולא יחשבו אפילו לרגע לשגר רקטה אחת או כל דבר או כל אירוע ביטחוני אחר, אבל הם עושים מה שהם רוצים. מפקד אוגדת עזה, תת אלוף אליעזר טולידנו, פרס היום את הערכת המצב לגבי עזה בפני ראשי הרשויות בהפלגה מול הרצועה. מאז החלו הפרחות הבלונים מעזה, עד כה לא נפגעו אנשים, אולם זה בהחלט יכול להשתנות, בייחוד כשהמטענים גדלים ומתמקצעים, ממש כמו טילי הקסאם.